אז הנה התחזית למחר, נתחיל קודם כל באזור השרון. אנחנו רואים שמחר צפויים משקעים כבדים באזור השרון. המשקעים האלה בשרון הם משקעים מאוד מאוד כבדים אשר מצטרפים למגמה כללית של התקררות. שימו לב מה קורה באזור הצפון. אתר החרמון מוצף לגמרי בשלג. ניתן לומר כי הקרקע את לבן כולו, וכזה לא נראה אם אני לא טועה בחרמון מאז 1953. ההתקררות הכללית נובעת מכך שאנחנו עדיין נמצאים תחת השפעה של הרמה הסיבירית שהגיעה אלינו מהמזרח. ענני קומולונימבוס הביאו לברקים חזקים שהופיעו בשמי הארץ והפחידו לא מעט אנשים, אבל אין מה לחשוש, הברקים לא עומדים לחזור בקרוב. הגשמים, הם ירדו אתמול בלילה, הצטברו, ולסיום אפשר להתעודד. בימים הבאים אנחנו רואים שצפויה התחממות באזור הרמה, ההתחממות מגיעה מאזור הפסגות. אנחנו רואים שגל החום שמתחיל בפסגות יורד גם לאזור השפלה, כאשר החזית החמה ביותר היא כמובן באזור הבקעה, ששם חם רוב העונה. זהו, סיימנו את התחזית.